תתחיל. שלום חברים, היה לנו קצת בעיה בהקלטה, בטעות נשארה לנו, אז מצאנו הרבה דברים, מצאנו מקום לשרוד, ואתם תראו את כל הדברים שיש. אוקיי, אז אני גיל, ואיתי כאן אדם, אנחנו עושים לכם סורווייבל, אבל פשוט אתם יכולים לראות פה, זה כל מה שהשגנו למנתיים. אני רק למנתיים, אני לא יודע בעיתו. תעזור לי רגע אדם. השגתי הרבה. יש לי 6 עליי מוכנים כבר. אני נפגע, הם עושים עלינו אמבוש. אני בורח. אין לי אוכל. יואו, הוא הרג אותי. אני פה, תעשי. אז חכה רק רגע, אני רוצה... טוב, אז המשכנו. היה לי לפני רגע פה חצים בכל הראש. אחי, שרדתי את זה. קלטתי את עצמי באיזה מקום ואכלתי אוכל. אוקיי, למה אני מוצא פה כאילו פול, הרבה קרשים סתם זרוקים ככה? כן, בטח שלך, כי מה? כמעט אתה. לא זרוקים ככה, הכוונה ככה. וגם הרבה עצים שתולים בשביל כזה. זה אני. אוקיי. לא, הבנתי למה, שנייה. זה לא הוגן שאנחנו התחלנו בלילה, אז העברתי ליום שישרפו למוות. לא יכול. חכים, שהם ישרפו. מה חופר לי כאן? לא משנה, טוב, סלש. תשגר אותי אליך כי השם שלך ארוך מאוד. תעשה טאב, ואז יהיה לך את השם המלא. לא, אבל... סלש טיפי, תלחץ טאב, ואז יהיה לך אותי. צודק. סלש טיפי. צודק. חכם אתה. לא ידעתי את זה. טוב, הדברים שלך אצלך? שלי אצלך? לא. למה? אבל... חכי, אז נאבדתי. אז זזת מקודם מהמקום שמתנו בו? לא, הנה הדברים שלי. מאחוריך. תמיד באים אליך חיות. איפה כל הדברים שלי? חוץ מאלה, היו לי עוד 6 איירון. טוב, חכי, אני אחפש אותם ואני נמשיך את הצילום. טוב, אז חזרתי, מצאתי חלק מהדברים, לא את כולם. העיקר שיש איירון. טוב, לא. ידעתי שאני שומע קריפר. לא משנה. התחלתי לנו בית, משהו כזה. בית קטן כזה. מצוין. טוב, החזרתי לנו את התיבה שהקריפר המניאק הזה פיצץ. טוב. כן, מניאקים. וואו. צודק. טוב, אז קודם נכין לי מקוש מאיירון. ואני חודי לנו בית, אבל שגינו שהוא איירון. חרב מאיירון. שנייה נדע. אוקיי. טוב, אז יש לי סוורד מאיירון ופיקקס מאיירון. עכשיו אפשר ללכת להוריד לי קצת פחם. תפסתי אותו. כן, דבר. חזרתי חבר'ה, נכנתי לנו 2 מיטות, כי מצאתי 6 גבול. אני הכנתי בשבילי סוורד מאיירון ופיקקס מאיירון. סבבה. כמה איירון יש לך? מספיק. יש פה קריפר ואחד מתפוצץ עליי. מה שיגרת אותי אליך? כל הדברים שלי שמה. לא, תחזור לשם. לא, היית אומר לי לפחות, לא נורא. אז זה פתוחות. תן לי, אני זוכר את הדרך בעל פה. אבל זה הבית רק. טוב, אני יודע. נשאר בלילה ואז יהיה ספאם שם. נתן את אבא שלנו. זה פה גם ירידה למים.
נו, מה הוא רוצה? עכשיו אני אזיין אותו. טיט! חלקתית! יאללה, בוא נעוף מכאן, אני מתקפל. בוא לבית. אני עף ממועל המחאה שלי. היי, מרביצים לי זומבים. שלום. קיבלתי. זה מזל שיש עליי דרך. טוב, אני קמים איילון. טוב, מרביצים לי ורודפים אחריי. נלחמה. לא, יש פה קריפר. לא נלחמה, אני פורש. למה אתה יכול להיכנס לבית? פה, יש לי. אופס, זה ירד לי למטה. אני רק סורק את המפה. לא בגיימון. עשית פה ירידה, קטלני. וואי, עשיתי ירידה. לא ראיתי את זה. טוב, אני עושה לנו פה מכרה. וואי, ירדתי למעלה. אני אבדוק את הוואי שלנו ושנדע. וואי, אני מתחיל את עמוק. וואי. וואי, נפלתי למערה. אבל יש פה הרבה פטריות, בוא נאסוף אותם. טוב, וואי 24, אין פה משהו נזכר. טוב, תשמע, יש לך דירט לזרוק לי, דירט? יש בתיבה שמעת. בסדר, אני נפלתי למערה. אני לא יודע. יש לי קול, אני יכול להכין לי לפיד אחד. וואי. לא, 4, מצוין, 4. אני יכול לשגע אותך עליי? לא, בבקשה. למה? לא. דחוף. לא, אבל אני כאן לידך מתחתיך, לא, אל תשגע. נימה, יש שם דיימונד, פאק. דיימונד? משהו כזה. אתה משקר עליי. חכה, אני יורד עליך. אני רואה שאתה בבלוק למדת מאוד. וואי, איזה מקרה יש לנו, אני מצא פה דיימונד בתוך 3 שניות. טוב, תשגר אותי. קריפר. לאן אתה משגר אותי? תראה מה יש פה. זה כלום, זה ליד הבית. אבל לא עשינו סתום או משהו. למה שגרת אותי? טוב, מקסימום נמצא יציאה נמות. שנייה רגע. אוקיי. בסדר. חכי. טוב, אז אני רגע עצרתי. סקלטון! תהרוג אותו. טוב, אני מחפש... יש שם לאפיס, יש שם דיימונד, אימא. דיימונד, אני בא. אני שם דיימונד. טוב, יש לי רק 2 לפידים, אז אנחנו נצטרך לשרוד. אתה התחלת איפשהו, אני... טוב, חכו רק רגע. כן, מתתי בלבה. זה מבאס. איפה כל הדברים בלבה? מתו, שרפו. אוקיי, וואי, אני עוד פעם צריך... טוב, אז הגענו לבית והמשכנו את הסרטון. רק רגע, אני אעשה רענון. טוב, אז אנחנו יורדים למכרה שלי שאני עשיתי. חכו רק רגע. טוב, אז חזרנו אליכם אחרי שהייתה בעיה, תקלה קטנה. השרת שלו, סתם. אנחנו עומדים לבית. טוב, אני חושב קצת שאלות מאיירון. טוב, בוא לישון. מה, לילה כבר? לא. נלחצתי. טוב. וואו, אתה יכול להשתגר אליי אם אתה רוצה. מצאתי את המקום שמקודם היינו בו, ואני יודע בדיוק איפה הבית. ניסי לחצי. חכי, אני רק הורג את הזומבים שרודפים אחריי את כולם. לא קרה משהו. Go away! קח את הדברים שלי. כל הדברים שלך. טוב, אני צריך ללכת שנייה רגע. טוב, אז חזרנו אחרי עוד תקלה קטנה שהייתה לנו.
שלחת לי שריון. סגור את הדלת. יש לי כבר ספורט. טוב. ברח הנוב. טוב, בוא נרד רגע. שלום לכולם, חזרנו עוד הפעם בגלל תקלה. טוב, חיכינו גם עד הלילה. שיהיה לילה ונוכל לישון כאן. טוב, תחזור רגע והולכים לישון. לילה טוב. בוקר טוב, יאללה. בוא נרד למכרה הקטן שלנו. אוי, אני מכין לי מקוש. טוב, אני עושה לי... וואו, איזה פיצוץ, שמעת? איך פיצוץ? אני מת. כדור אחד ואני מת. הרגו אותי, אל תיקח לי את הדברים, אל תיגע לי. חכו, אל תיגע לי בדברים שם, אני שנייה הולך להביא אותם. אני יורד למים. ויטריה. זרקתם אותי עד הדברים שלי, תודה. לקט, עובדים תקליט. הם פוגענים. אני קצת אוסף עם חומרים. יואו, איפה כל האוכל שלי? מצאתי דיימון. מבטיח. חכה, אני הולך להביא אותו, אל תיגע לי בו. להביא את הדיימון. אבל מתחלק בו, כמה? 4 אני רואה שמה. בסדר, אז נכין שתי חברות, לא? צודק. לא, נכין מקוש, ואז נחפור שער נדר. שער לגיהנום. כן, אבל... אני חושב שאני צריך להכין קודם שביל גם רדסטון מצאתי. אין חבוש דיימונד. זהירות. אז לא, זה 3 דיימונד. לא, זה לא. הנה, לראות את השם שלך. השגתי אותו. טוב, יש לי... תחזור הביתה. שאלה איך אני חוזר עכשיו מכאן הביתה? תעשה לי טיפי קודם כל. טיפי, איפה הדרך? מה אתה עושה כאן? עכשיו איפה הדרך לבית? רגע, תביא את הדיימונד. הדיימונד אצלי, חכה, תן לי לחזור לבית. מה אתה מרביץ עם זה? תרביץ לו ככה כמוני. הרגתי אותו. טוב, איך אני חוזר? הנה הדרך, שם נראה לי. טוב, אנחנו מצלמים רק רבע שעה, אז בואו נבדוק כמה זמן עבר. עוד 2 דקות ואנחנו עוברים לפרק 2. טוב. 2! הנה אנחנו באים. זה אומר... אני לא יודע איך לחזור עכשיו הביתה. ספיידר! הנה הדרך חזרה. ספיידר! נסגור את עצמי! טוב, אז אנחנו נחזור בפרק הבא, והפעם עם פיקקס מדיימונד. אז ביי ביי.